ישו הוא היהודי הבעל ההשפעה הכי גדולה בעולם. נכון? למה יהודים לא... לא... כן. יש לו השפעה על כולם חוץ מהיהודים. זה קצת אבסורדי. בגלל שהוא יצא מהיהדות, אז יש כאלה שנשארו מאחור. ישו הוא בן, הוא יהודי הכי מפורסם בהשפעה בעולם. למה דווקא היהודים לא מושפעים ממנו? אין התשובה. אין לך תשובה? ישו הוא יהודי בעל ההשפעה הכי גדולה בעולם בעצם, אבל היהודים לא עוקבים אחרי הלימודים שלו. למה? כי הוא מרד במלכות. מרד במלכות, אוקיי. זה לפי גמרא, זה צריך כבר לשאול רבי. אני קטן מנהלות לכאן שאלות כאלו. You're secular, I assume, or religious? Okay. Okay. Secular. Traditional even? I would say that, yeah. Okay, that's fine. Jesus is the most influential Jew in the world. Why is it the rest of the world is influenced by him, but not the Jews? Wow. No idea. You ever thought about that? Why is influence doesn't... Yeah, why is there no influence here from Jesus? Different path we went, like we started a new religion and we like went to the other path. I don't know what's the connection. ישו היהודי בעל השפעה הכי גדולה בעולם. למה יהודים לא מושפעים מתורתו של ישו? אני חושבת שיש תורה שקדמה הרבה לפני ישו, שהיא בעצם תורת ישראל של האבות והאימהות שלנו. והרבה אנשים כמוני וכמו המשפחה שלי באמת מתבססים על זה, על מה שקדם לישו, עם כל הכבוד לישו. אנחנו כן מאמינים שהוא היה בן אדם מוביל דעת קהל, ומה שנקרא בתורה של היום משפיען. ואין ספק שהוא היה בן אדם שסוחף וקריזמטי, ואם הלכו אחריו היו דברים בגו, אבל אנחנו נצמדים לתורת ישראל. Jesus is the most influential Jew in the world. Why is the rest of the world influenced by his teachings, but Jews are not? We look above people. Okay. So wait, let's find somebody Jewish. There's Moses is influential in Judaism. How is that why is we talk in Judaism about Moses and not about Jesus? We don't. We look up to God. We don't look up to people or to men. To individual people. It's always to God. That's the idea. ישו הוא היהודי הבעל ההשפעה הכי גדולה בעולם, אבל למה היהודים לא מושפעים יותר ממנו? אתה, בשאלה שלך אתה קבעת, אני לא מסכימה שהוא היהודי הכי משפיע בעולם. לא. Oh, אוקיי, אז מי היהודי הכי הכי משפיע? הכי ישפיע. מרק צוקרברג. זה היום, אבל אני מדבר על כל הדור, כאילו כל הזמן, בהיסטוריה. אז מה השאלה הייתה? כן, ישו. אז ישו, כאילו נוצרים, אפילו מוסלמים, מאמינים בתורתו, למה יהודים דווקא לא? שאלה קשה, אין לתשובה. זה שאלה שיותר תרבותית. אנחנו יותר גדלנו להיות במסורת שיותר יהודית. ופחות להאמין במשהו שהם... לא, אבל הוא שואל, למה נגיד היהודים של אותה תקופה לא היו... לא הושפעו? כי התעלות, כי ישו לצורך העניין היה אנטי-ממסדי. הוא יצא נגד העקרונות של היהדות. ומי שהיה רבל והיה... הלך אחריו. יכול להיות שעכשיו בזמנים של היום הוא לא היה... הוא היה כלום, כאילו לא בקטע רע. אבל... לא בקטע רע. אני לא מתכוונת, כאילו. גואל רצון. נכון, יש לגואל רצון מאמינים, אבל הוא לא סוחף אחר בנושים. סך הכל מה? בקיצור, היא אומרת בצורה עדינה שזה קאט. זה קאט. גם יהדות זה קאט. אתה מדבר עם אתאיסטית, אז זה לא... ישו הוא היהודי בעל ההשפעה הכי גדולה בעולם, אבל למה יהודים לא מושפעים מהתורתו? בא מחול. אם יש לכם מושג. אנחנו לא בענייני תורה, אנחנו אתאיסטים. קצת את האנשים האתאיסטים לשאול אותם. אוקיי, לא, אבל אתם נוטרלים בזה. אז למה אתם חושבים שהיהודים פשוט לא... כי הוא היה עוד זרם ב... זה לא הזרם המיינסטרים של היהודים לדעתי, אז בגלל זה הם לא הלכו לכיוון שלו. לא יכולים מה? לא הלכו לכיוון שלו. בגלל הזרם שלו. הוא לא היה מספיק קיצוני. צריך יותר קיצונות? קיצוניים. כך, הם זוכים. כן, בכוח הזרוע. הבנתי, טוב. עדיף לשלום ושלווה, אז למה ללכת?
מה מה? הטיף לשלום ושלווה, אז לא צריך ללכת איתו. את בעד, כאילו... מה, מה זה בעד? אני אומרת את זה בקצת ציניות, אבל... אנחנו לא בעד דתות. כן. לא, אבל שלום וכאילו ושלווה וכל זה. Peace and love, שכל העולם יהיה בריא, אבל לא תחת דת. So, this is the question I received. Okay. Jesus is the most influential Jew in the world. Okay. Why is the rest of the world influenced by Jesus' teachings, but not the Jews? Well, I think because according to the Bavli Talmud, it's, how you say it, like rebel or something? He was a rebel? Yeah, something like that. I don't know how okay. to define it. So it was... I don't know how to say it in English. אפשר בעברית. אוקיי. אז החרימו אותו, הוציאו אותו סוג של ה... ברגע שהוא סוג של מרד נקרא לזה במטרות, אז הרחיקו אותו מהיהדות וגינו את ה... למה הרחיקו אותו? זה מה שהם לא מבינים. או, היה הרבה... יש לך מושג? אני יודע שאתה לא היסטוריון. זה בסדר. אני לא היסטוריון, אבל היו כמה סיפורים. עשה דברים שהוא לא אמור לעשות, אמר דברים שהוא לא אמור להגיד, זה בגדול, אבל לפי according to his teachings, why don't the Jews even listen to his teachings? Because of that? Because he was just considered... אני חושב שגם כל הטיצ'ינג שלו, הלימודים שלו, נוסדו אחרי שהוא מת כבר. אז כאילו זה גם לא דברים שבהכרח הוא בא והנחיל אותם, מה שאני יודע, ודגל בהם. אז כאילו, אתה יודע, כל הקבוצה שלו, לא יודע איך נקרא לזה, התחילו יותר להפיץ דברים שכאילו לכאורה היו מה שהוא אמר. לא הבנתי. אני אומר שכל הלימוד שלו, כל ה... כן. נקרא דעת, כתפה, לא יודע מה כל הזה, נוסד אחרי שהוא נפטר, מת. אוקיי. אז כאילו זה לא דברים שהוא בא וכמו הרבנים שאומרים שנגיד תעשה א', ב', ג', ד', או אל תלך אחרי זה וזה וזה. אז יותר היה פירוש כאילו של התלמידים שלו לדברים שהוא עשה. זה בגדול. ישו הוא היהודי הכי ידוע בעולם. למה כל העולם יש השפעה מישו, מה שישו יש לו להגיד, או his teachings, כאילו מה שיש לו מייצג, ולא את היהודים? למה כל העולם לומד מישו? למה היהודים לא לומדים מישו? אין לי בעיה עם זה שאנשים אחרים בעולם לומדים מישהו, זה פשוט פרשנות אחרת, מה שהוא אמר כנראה. אוקיי, אבל למה אצל יהודים הם לא לומדים מה שהיה לו להגיד? מבחינה היסטורית פשוט זו הייתה פרשנות אחרת, זאת אומרת, הוא ותלמידיו כיוונו למקום מסוים, והיו אנשים מעט מאוד יחסית שכיוונו למקום אחר, והיהודים של היום הם אחרי המיעוט הזה. זה פרשנות, זה תיאולוגיה, זה לא אפילו פוליטיקה כנראה. יותר מ... אין פה צדק, אין פה איזושהי אמת בעיניי, זה תרבות. כנראה שממה שקראתי וממה שאני יודע, אני חושב שהיו לו דברים מאוד טובים וחמים להגיד על איך להתייחס לבני אדם, והייתי שמח שנלמד מזה האמת. אבל הדת... למה נגיד, אתה איש דתי, אתם דתיים, למה נגיד בישיבה הם לא לומדים על ישו? זה לא מה שאני הייתי אומר, אלא הישיבה או הממסד הדתי היה קורא לזה כפירה, כי זה כבר לא מה שאנחנו, זה לא הדת שלנו. זה ספציפית הטקסטים ש... שתרמו לדעת אחרת, ואז זה כבר קצת מסובך. אבל הדברים שהוא אמר, אני לא חושב שהם יותר מדי שנויים במחלוקת מבחינתי. כן, לא היום, פשוט אז זה כן היה, אבל היום זה כבר פחות... הדעת שנוצרה סביבו, שזה אחרי שהוא נפטר, זה כבר משהו אחר, ואני לא חושב שהייתי הולך לפי הדעת הזאת, אבל הדברים הספציפיים... כמו מה, מה יש לך בראש כשאתה אומר, מה שהוא אמר זה נכון? זה שצריך להתייחס לעניים בכבוד,
גם מבחינה הלכתית, שהוא פחות שם דגש, או שהתלמידים שלו פחות שמו דגש על, על המילה הכתובה ויותר שמו דגש. כן, אבל... נגיד המקדש, בית המקדש היה פחות חשוב מאשר היחס לאנשים. כן. מסכימה עם זה? בעיניי בית מקדש זה לא חשוב, ולהיות נחמד לאנשים זה מאוד חשוב. If you want me to ask more questions to Israelis and Palestinians, I need to be able to get to Israelis and Palestinians, and the way to do that is for you to contribute to the project, to pay our, my translator to get to Hebron and Bethlehem and Haifa and Beersheba. Please consider contributing to the project. It's the only way I can do this. Thank you.